שזה לא נעים, אני פעם איחרתי לאיזו הרצאה 20 דקות, חיכו לי, ופתאום באמצע הרצאה הייתי צריך שירותים. לא נעים. עכשיו, השירותים מטר ליד הרצאה. או שאתה מת או שאתה נפטר, אחד מהשתיים. לא נעים, חבר'ה, זה לא נעים. סיימתי את ההרצאה, אמרתי, הנהג, תיסע. אני רואה כל בניין, עולים וחושבים שאני, אתם יכולים לחבר, נכנסתי בניינים, יורד, נכנסתי, מחפש את הקורבן. אתה מסכן, פרו 24 שעות. סוף סוף הגיע, הגעתי, ברוך השם, רואה שהוא בא, פרוי של המלאכם! אתה יודע, משה יחסית, מוזח, זח. מה אתה אומר? נו, ראית את המודיע, את מור, מה למה? אתה פרק מור. מה, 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 מה קרה שם אתמול, תגיד לי? מה, מה זה היה משטרה ליד הבית של ההורים שלך? מה, מה קרה? הספרדי הזה פעם צעקה לי שלו, ידעתי שזו, ידעתי. לפני התפילה הזה, יש לב סיגר רגע, ולדעתי. הישוב בדעת, הישוב בדעת, חבר'ה, זמן. עשיתם שאתם הישוב בדעת. אתה יודע, הספרדי קם בשעה 8 במקום בשעה 6, הוא מרגיש שהוא פושע. מה יהיה היום? מקווה שיהיה לי יום טוב היום. מה יהיה? כאילו, במקום להתפלל בשבע, בקריש יום מגן אברום, התפלל בבליה של 8:30, בשבס. הוא מרגיש שהוא פושע, אומר, יא, תשמע, שולה משהו בשבת, שולה צהרה. תשמע, זה מתחיל מהדברים האלה. אתה יודע, חוזר הביתה ב-11:30, הוא רואה איזה חוסד עם הטלית ככה, בום, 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 בום. זה קטעים של החיים, אתה יודע, אפילו אני חוזר הביתה אחרי, אצלנו ב-9, רבע ל-9. אז אני חוזר ב-11:30, רבע ל-12, אשתי אומרת לי, למה אתה מאחר? למה אתה מאחר? פתאום רואים ב-12:30 איזה חסיד ככה עם הטלית, ככה לאט לאט דרך התפילה, אני אומר, אני מאחר, תראי מה קרה, אני מאחר, אני אומר, אתה תסתכלי בבקשה! זה קיצור, רבותיי, זה נשמה של ישוב הדעת. ספרדי, סיפרתי לך, יש לי חבר גם ספרדי עם הכהן הקודם, הוא הלך לירושלים, הוא רצה לטבול במקווה של בלז, אמרו, זה משהו פאר, הלך. והיה קרוב לשבת, זה 40 דקות. בקיצור, הוא היה שם את כל הפינוקים, אתה יודע, מגבת אישית, סבות שלך, כאילו, הכל כלול בחמש שקל. קיצור, מבסורד, נהנה מהמבצעים, בלברה, כי ממש ממש מהמבצעים, נהנה, שכח שיום שישי היום. יושב שם, פתאום סגר שבת. אז הוא שואל במקווה, זה חוסד אחד, מה תגיד לי, מה השעה? אמר לו, הוא אומר לו, 10 דקות אחרי שקיעה בערך, מה שקורה. הוא טס מהמקווה, הוא בא לכל, הוא בא לתפילת כנסת לחלוק של המגבת, לך דודי, לגרעי המקווה. צריך להמשיך את זה עוד. טוב. זה חבל על הזמן.